שלום, בסרטון הקודם נתנו לסוכן את הידיים שלו, מוח, דרך לדבר אתכם ונתונים. עכשיו נספר לו מי אתם, כי סוכן הכי חכם בעולם הוא חסר ערך אם הוא לא יודע מה אתם מוכרים, למי ואיך נראית אצלכם עסקה. נמלא שני דברים, פרופיל עסקי קצר ושכבת זהות המותג. שניהם יחד הם הבסיס שעליו ייבנה כל מה שהסוכן יעשה אחר כך, המחקר, האסטרטגיה, התוכן והפרסום. מתחילים מהפרופיל העסקי, לוחצים על הגדירו, נפתח שאלון, אל תיבהלו מהאורך, רוב השאלות הן לחיצה אחת על תגית והכל לוקח כשתי דקות. אני אעבור אתכם על העיקריות ואסביר למה כל אחת חשובה, כי כל תשובה כאן מכוונת את הסוכן בדיוק לעסק שלכם ולא לעסק כללי. קודם הבסיס, שם העסק ובמה הוא עוסק, שתי שורות שמתארות את המוצר או השירות. אחר כך כתובת האתר, שימו לב לשדה הזה, הוא חשוב במיוחד כי בהמשך השיעור המערכת תסרוק את אותו אתר כדי לחלץ את המותג שלכם. אם יש לכם אתר, מלאו אותו עכשיו. עכשיו השאלות שמכוונות את האסטרטגיה. סוג העסק. בלחיצה אחת אתם בוחרים אם אתם e-commerce, עסק שירות, מוצר דיגיטלי, עסק מקומי או תוכן וקהל. שימו לב, אם בחרתם e-commerce, המערכת לא תבקש מכם לפרט מוצרים אחד-אחד. את הקטלוג היא תסנכרן לבד מהאתר ומגוגל כשתחברו אותם. אז אל תיבהלו אם יש לכם מאות מוצרים. לא תצטרכו להקליד אותם. שאלה הבאה, שוק היעד והגיאוגרפיה. כאן אתם מסמנים אם אתם פונים לכל ישראל, לערים מרכזיות, לדוברי עברית בחוץ לארץ, לארצות הברית ואירופה, או גלובלי, ויש שדה חופשי לערים או מדינות ספציפיות. זה מה שקובע לסוכן ואילו מילות חיפוש ובאיזה שוק להתמקד. עסק הובלות בתל אביב ועסק שמוכר לכל העולם הם שני עולמות שונים לגמרי, והסוכן צריך לדעת באיזה אתם. ועכשיו השאלה הכי חשובה בכל השאלון, אז שימו לב טוב, מנגנון ההמרה הראשי. במילים פשוטות, איך לקוח אצלכם הופך לעסקה. רכישה ישירה באתר, מילוי טופס לידים, שיחת טלפון, הודעת וואטסאפ, ביקור פיזי בחנות או פגישת ייעוץ. סמנו את מה שרלוונטי לכם. למה זה כל כך קריטי? כי כל המערכת, מהתוכן ועד הפרסום הממומן, נבנית כדי להוביל את הלקוח בדיוק לפעולה הזו. אם הסוכן לא יודע מה ההמרה שלכם, הוא יורה לכל הכיוונים. אם הוא יודע, הכל מכוון למטרה אחת. משם זה זורם מהר. מי קהל היעד שלכם? תיאור חופשי של הלקוח האידיאלי. הגיל, התחום, מה כואב לו, מי המתחרים, וזה אופציונלי לגמרי. אם אתם יודעים, כתבו 2 עד 3 שמות, ואם לא, אל תדאגו. המערכת תמצא אותם לבד במחקר. אחר כך מטרות השיווק, לידים, מחירות, בניית קהל, מותג, שימור או SEO, הפלטפורמות שאתם פעילים בהן או רוצים להיות, טון התקשורת, מקצועי, ידידותי, צעיר, ותקציב השיווק החודשי, בבחירה מרשימה. ולסיום, שאלה אחת קטנה ואופציונלית. מה הכי מתסכל אתכם בשיווק היום? תשובה כנה כאן עוזרת לסוכן להבין מאיפה להתחיל. כשסיימתם, לוחצים עדכנו את הסוכנים. וכאן קורה משהו יפה. אם יש לכם אתר, המערכת קוראת אותו ברקע, מזהה את המוצרים והמחירים שלכם לבד, ואז מציגה לכם מסך קצר, רגע של דיוק. שם תראו את מה שהיא זיהתה, תוכלו לאשר או לתקן, ולסמן איזה מוצר הוא מוצר הכניסה. זה שדרכו הלקוח נכנס אליכם. אם יש שאלה 1 או 2 שחסרות לה כדי להבין אתכם טוב יותר, היא תשאל גם אותן, בקצרה, ועם הסבר למה. הכל אופציונלי, אפשר לדלג ולהמשיך. עוד כ-30 שניות של מגדירים את הסוכנים, ויש לכם פרופיל עסקי חי. עכשיו לחלק השני, זהות המותג. וכאן אני רוצה לעצור רגע ולהסביר גישה, כי היא לב העניין. אנחנו לא הולכים לנחש את המותג שלכם. הרבה כלים בשוק ישאלו אתכם עכשיו 20 שאלות על כל המותג ועל הערכים, לפני שהם יודעים עליכם או על השוק שלכם שום דבר. אצלנו זה הפוך. בשלב הזה אנחנו לוקחים רק את היסודות החזותיים, שם, סלוגן, לוגו וצבע ראשי, ישר מהאתר שלכם, בלי ניחושים. את העומק האמיתי, המיצוב, ה-USP, הארכיטיפ, מה כן ומה אסור לומר, המילים האסורות והפרסונות, נבנה רק אחרי שנעשה את המחקר, שכבר נדע מי המתחרים ומה הקהל מצפה. ככה המותג נבנה על נתונים, לא על הסערות. ולזה נקדיש שיעור שלם. לוחצים על התחילו במשימה הבאה ופותחים את הברנד פאונדיישן. תיפתח התפצלות עם 2 אפשרויות. יש לי ברנד בוק להעלאת נכסים שכבר יש לכם, או אין לי ברנד בוק, בנו לי. בשביל רוב העסקים ההמלצה שלנו ברורה. בחרו בבנו לי ותנו למערכת לסרוק את האתר. הסריקה משתמשת בפיירקול, אותו שירות שהכרנו בשיעור הקודם. אם עוד לא חיברתם אותו, הדשבורד יציע לכם לעשות את זה כאן ולחיצה. השירות חינמי לחלוטין, עד 500 דפים בחודש ולוקח דקה. עכשיו פשוט מחכים, בערך 60 עד 90 שניות, ועל המסך תראו בדיוק מה קורה. טוען את עמוד הבית, מחלץ את הלוגו, שולף את פלטת הצבעים והגופנים, סורק את עמוד אודות.
כשזה נגמר, מופיעים בפניכם היסודות שחולצו, השם, הסלוגן, הלוגו והצבע הראשי. שימו לב לתגיות הקטנות ליד כל שדה. מהאתר אומר שזה נשלף ישירות מהאתר שלכם. AI הציע אומר שזו הצעה של המערכת, וידני זה משהו שאתם העליתם. ככה אתם תמיד יודעים מאיפה כל פרט הגיע, ושום דבר לא מתחזה למשהו שהוא לא. תעיפו מבט שהפרטים נכונים, שהלוגו הנכון, שהצבע מתאים. אם משהו לא מדויק, אפשר לתקן או להעלות לוגו משלכם בלחיצה. ואם האתר לא הניב לוגו נקי, גם זה בסדר. מעלים קובץ או משלימים מאוחר יותר. וזה כל מה שצריך כרגע, לא יותר. כל השאר, הכל, המיצוב, הפרסונות, מחכה בסבלנות לשלב שאחרי המחקר. ושם הוא ייפתח לעריכה מלאה, מבוסס על מה שבאמת נגלה על השוק שלכם. בסרטון הבא נחבר את הערוצים שלכם, האתר, גוגל, רשתות שלכם. נחבר כלים מקצועיים ונתקדם לחלק הכי מעניין, מחקר ובניית אסטרטגיה. נתראה שם.